שלום יקרים, כאן וייט והורים מהאקדמיה לזכרות. שלום חברים. היום אנחנו רוצים להזמין אתכם לאחת ההדרכות הכי הכי משמעותיות שאתם הולכים לראות, אחת ההדרכות העוצמתיות שלנו, על ריפוי קרמה משפחתית. זו הדרכה שאתם לא רוצים לפספס. הדרכה שכמובן מתאימה לכל אחד. אין מישהו מאיתנו שאין לו איזשהו תהליך וחוויות שאנחנו עוברים במהלך החיים שלנו שקשורות לקרמה משפחתית. נכון. אז אנחנו הולכים להסביר לכם בהדרכה מהי קרמה, איך עושים, איך עוברים תהליך של ריפוי, מהם הצללים שמלווים את השושלת שלנו, את הדור שלנו. בכלל אנחנו נגלה שיש מפה, כמו מפה אסטרולוגית, שהיא מפת הקרמה המשפחתית שלנו. אז אנחנו נלמד הרבה דברים, נעביר תהליך מדהים של הפעלה אנרגטית, גם כמה ימים לפני בקבוצת וואטסאפ. אז כדאי לכם מאוד להירשם עכשיו. זה הרבה מעבר למה שאתם יודעים ומכירים, ואולי כבר התנסיתם בוובינרים. מדובר פה ממש על מאסטר קלאס. אנחנו נדבר על העומקים ועל המורכבויות שבתוך מערכות היחסים ובתוך כל העולם הזה של הקרמה המשפחתית. נלמד ונראה ונגלה איפה אנחנו בתוך כל התהליכים האלה, ונוכל לעשות עם זה עבודה. אז מהניסיון שלנו, הרבה מאוד נרשמים להדרכה הזאת, ואחר כך גם להמשך שלה, אז כדאי לכם מאוד להירשם לשמור את המקום שלכם בהדרכה הקרובה, וכמובן בקבוצת הוואטסאפ שהיא מתמלה ממש ממש מהר, ושם קורות ההפעלות כמה ימים לפני התהליך עצמו. אז תירשמו כאן בלינק ונתראה ממש בקרוב. להתראות. להתראות.